שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי על התפתחות אישית לבני נוער. השם שלי הוא ילנה, אני מאמנת אישית, אני עובדת עם ילדים ונוער, וכל מה שאני מביאה לכם בסרטונים שלי, כולל הסרטון היום, זה טיפים מעולם ההתפתחות האישית, ה-NLP והניסיון שלי בעבודה אחד על אחד עם ילדים ובני נוער. והיום בסרטון אני הולכת ללמד אתכם איך לדבר בשפת NLP. שפת NLP זו שפה חיובית שעוזרת לנו לקדם את המטרות שלנו. אז אם אתם רוצים ללמוד איך לדבר בצורה יותר טובה, ככה שאתם תוכלו להגשים את החלומות שלכם וגם להרגיש הרבה יותר טוב עם עצמכם, הגעתם למקום הנכון. אם אתם חדשים בערוץ, תוודאו שאתם לוחצים על כפתור הסאבסקרייב ועוקבים אחרי כל הסרטונים שהולכים לצאת. יוצא סרטון קבוע אחת לשבוע, אז בהחלט שווה לעקוב. בשביל להצליח לדבר את שפת ה-NLP, יש בדיוק 5 עקרונות שאתם צריכים ללמוד ולדעת איך לדבר אותם. אני יכולה לספר לכם שזאת שפה שאני מתרגלת ולומדת אותה כל הזמן. וכשאני יושבת מול המתאמן שלי, אני כל הזמן מתרגלת את שפת ה-NLP במטרה בעצם להשפיע ולעורר שינוי אצל הצד השני. יחד עם זאת, אני גם מדברת ככה לעצמי, כי אני רוצה לייצר שינוי והשפעה אצלי בחיים, אוקיי? אז אם אתם רוצים לדעת איך לייצר שינוי והשפעה ולדבר בשפה יותר חיובית, אז תוודאו שאתם נשארים עד סוף הסרטון. העיקרון הראשון שחשוב להבין אותו כשאנחנו מדברים בשפת ה-NLP, זה שאנחנו תמיד רוצים לדבר בשפה חיובית. מה זאת אומרת שפה חיובית? חשוב שתבינו שהמוח שלנו לא מבין את המילה לא. בגלל זה כל הזמן כשאני מתמקדת בשלילה, במה שאני לא רוצה שיקרה, אני בעצם ממקדת את תשומת הלב שלי דווקא בדברים שאני לא רוצה שיקרו. ואם אני ממקדת את תשומת הלב שלי דווקא בדברים שאני לא רוצה שיקרו, אז אני מביאה את הדברים שאני לא רוצה שיקרו אליי לחיים. אז בשביל לדבר את שפת ה-NLP, אני רוצה כמה שיותר להתמקד במה כן. במקום להגיד, אני לא רוצה להישאר לבד ובלי חברים, אני רוצה להציב מטרה כמו, אני רוצה שיהיה לי מלא חברים ולהיות עם ביטחון עצמי גבוה. במקום להגיד, אני לא רוצה להיות עצובה, אני יכולה להגיד, אני רוצה להיות שמחה. בעצם אני כל הזמן שמה דגש על מה כן. עקרון השני שיעזור לכם לדבר בשפת ה-NLP, שפה חיובית שתעזור לכם להגשים את המטרות שלכם, זה לדבר עם כמה שיותר פרטים ביחס למה שאני רוצה. אז אם לדוגמה, אני עובדת עם צעירים ובני נוער, ואני עוזרת להם להביא יותר חברים איכותיים לחיים שלהם, אז אני עוזרת להם דרך זה שאני אומרת להם, תדמיינו בכמה שיותר פרטים איך נראה החבר הכי טוב שלכם. גם אם החבר הכי טוב הזה לא נמצא עדיין בחיים שלכם, אבל אם אתם תדמיינו אותו, ואתם סוג של תשימו כמה שיותר קריטריונים, בכמה שיותר פרטים, איך הוא נראה, מה הגובה שלו, מה צבע שיער, מה צבע עיניים, מה התחביבים שלו, מה הוא עושה, איך הוא מדבר, מה הוא לא מדבר. בעצם אני כל הזמן רוצה להפוך את הדמיון הזה לכמה שיותר עשיר, עם כמה שיותר פרטים. כי ברגע שאני מדמיינת את זה כמה שיותר פרטים, אני הופכת את זה פשוט לאמיתי. מה שמוביל אותי לעיקרון השלישי, שהעיקרון השלישי של שפת ה-NLP זה שהמוח שלנו לא מבדיל בין דמיון, פנטזיה, חלום או מציאות. זה אומר שאם אני מדמיינת משהו, אני מדמיינת את המטרה שלי, או אני מדמיינת איזשהו משהו שאני רוצה להגשים בחיים, או איזושהי התנהגות שבא לי שתתחיל להיות לי, כמו לדוגמה לצאת עם ביטחון עצמי ולהיות עם דימוי עצמי מאוד גבוה, אז אני רוצה לדמיין את זה, כמו שאמרתי קודם, עם כמה שיותר פרטים, ולהבין שככל שאני מדמיינת את זה יותר, ככה הסיכוי שזה יקרה בחיים שלי הולך וגדל. בגלל שאותם החלקים במוח מופעלים גם כשאני מדמיינת את זה, וגם כשאני חווה את זה במציאות. אז אם אני פשוט יושב בבית ואני אדמיין, יש לי המון חברים, ואני יוצאת לרחוב, ואני אומרת היי לכולם, ואני קריזמטית ויש לי ביטחון עצמי גבוה, אז כשאני באמת אצטרך לצאת ולעשות את זה, יהיה לי הרבה יותר קל. כי אני סוג של תרגלתי את זה במוח. עשיתי חזרות גנרליות במוח שלי, ואז הדבר הזה הופך יותר קל. אני יכולה להגיד לכם, ילדה אחת שאמרתי לה לתרגל פשוט את המילה היי, פשוט אמרתי לה תתרגלי להגיד שלום ל5 ילדים שאת נכנסת לכיתה, היא מאוד מאוד פחדה בהתחלה, כן? אבל אחרי שאמרתי לה, לפני שאת נכנסת ועושה את זה בכיתה, תדמייני את עצמך ותראי את עצמך במוח ניגשת ועושה היי. ואחרי שהיא דמיינה את זה, היא התחילה להאמין שזה אפשרי עבורה. ואז יום למחרת היא פשוט עשתה את זה. והיום היא כבר אומרת היי ומדברת, ופתאום היא שמה לב שגם ילדים אחרים מגיבים אליה וגם אומרים לה היי. אז אם זה אפשרי עבורה, זה גם יכול להיות אפשרי עבורכם. פשוט תתחילו לעשות את זה. העיקרון הרביעי שיעזור לכם לדבר בשפת ה-NLP זה לדבר על דברים שאתם רוצים כאילו הם כבר קרו. כאילו כבר הגשמתם אותם. אז אם אני שמה לעצמי מטרה להכיר לפחות עוד 2 חברות איכותיות השנה, אז אני רוצה לדבר לעצמי במוח שלי בשפה שכאילו זה כבר קרה. אני כאילו אומרת, וואי, איך הכרתי חברות טובות, ואיך יצאנו לקניון, ואיך עשינו את זה. אני כאילו מדברת על זה בשפת עבר. ואז אני אומרת לעצמי, אני ממשיכה, ואני אומרת, וואי, מעניין מה עוד יקרה. כאילו עכשיו שיש לי את החברות האלה, מעניין איזה עוד דברים ייכנסו לחיים שלי, ומעניין מה יקרה בעוד שנה ושנתיים, או אולי אפילו מה יקרה שבוע הבא, מעניין מאיזה מקום
החברות האלה יגיעו. בעצם במקום לדבר על למה שזה לא יצליח ואיך אני לא הולכת לקבל את החברות האלה, אני מדברת לעצמי כאילו כבר השגתי את זה. ואז כשאני מדברת לעצמי כאילו כבר השגתי את זה, אז רמת האמונה שלי, רמת המסוגלות שלי, הביטחון שלי, בזה שזה יכול לקרות, בזה שאני אכניס את זה לחיים שלי, הולכת וגדלה. ואז אם אני אפגוש אותך או אותך בקליניקה ואני אגיד לכם, לכו ותעשו ככה וככה פעולות כדי להגשים את המטרה של להביא עוד חברים לחיים שלך, אז יהיה לך הרבה יותר קל. כי זה פשוט, כבר דמיינתם את זה, פשוט זה כאילו כבר קרה, נכון? איזה קסם, זה פשוט קרה. העיקרון החמישי שיעזור לכם לדבר את שפת ה-NLP, שפה חיובית להגשמת המטרות שלכם, זה לעשות את אותו הדבר שוב ושוב. בעצם לפעול בחזרתיות. זה לא מספיק לעשות דבר אחד רק פעם אחת. זאת אומרת, אם אני מסתכלת על העקרונות שאמרתי עד עכשיו, לדבר בכמה שיותר פרטים, שפה חיובית, בלי המילה לא, לדמיין, כל הדברים שאמרתי, אני רוצה לעשות אותם יותר מפעם אחת. אני זוכרת שהגיע אליי בחור ושאלתי אותו האם הוא עושה מדיטציה השבוע. ואז הוא אמר לי, כן, פעם אחת. פעם אחת? מה יעזור לך לעשות מדיטציה פעם אחת? כאילו, אתה אוכל 3 פעמים ביום, לא? לפעמים 4, אז למה כאילו אתה לא עושה מדיטציה רק פעם אחת בכל השבוע? יש דברים שצריך לתרגל אותם שוב ושוב ושוב, וזה אחד מהם. מיומנויות תקשורת, כמו שאתם לומדים כאן בסרטונים שלי, זה דברים שאנחנו רוצים לחזור עליהם ולעשות אותם כמה פעמים ביום. ככל שאני אעשה את זה יותר ויותר פעמים, אני בעצם ייצר שריטה במוח, אני אשרוט לעצמי את המוח, ואני אגיד לעצמי שזה יכול לקרות, שזה אפשרי, שאני מסוגלת. בעצם המסקנה מכל העקרונות, אם יש משהו אחד שאתם יכולים לקחת מכל הסרטון הזה, זה לדבר לעצמנו בצורה שבה תעלה את הביטחון שלנו, האמונה שלנו והמסוגלות שלנו בהגשמת המטרה, בלהכיר יותר חברים, בלהרים את הביטחון העצמי שלי, בלדבר בצורה קריזמטית. אם אתם רוצים להגשים את כל הדברים האלה, כדאי שתתחילו לעשות את הדברים האלה עכשיו ולטווח ארוך, ותעשו את זה שוב ושוב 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 ושוב. יחד עם זאת, אם אתם חדשים בתחום ואתם עוד לא התחלתם כל כך לעסוק בהתפתחות אישית ואתם לא לגמרי יודעים איך לעשות את זה, אני רוצה להציע ללוות אתכם בתהליך הזה שאתם עומדים ממש להתחיל. אם אתם רוצים להתייעץ איתי, לעבוד איתי, שאני יעזור לכם להגשים את המטרה שלכם, להשיג יותר חברים, להגדיל את הביטחון העצמי שלכם, להיות יותר קריזמטיים, להגשים את מה שאתם רוצים, כל מה שצריך לעשות זה להירשם לשיחת ייעוץ, שהיא אגב חינמית לגמרי, אז אתם יכולים להירשם אליה למטה בלינק בתיאור של הסרטון, תלחצו על הלינק ותשאירו בו את הפרטים שלכם, ואז אני אחזור אליכם בימים הבאים ונתחיל את התהליך שלכם. איך זה נשמע לכם? נשמע מדהים בעיניי. אז יאללה, בואו תעשו את זה עכשיו. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו על כפתור הלייק שאני אדע שזה סרטון שמעניין אתכם ואני אכין עוד ועוד ועוד כאלה. תירשמו לערוץ, יוצא סרטון קבוע, ויאללה, אני מקווה לשמוע אתכם בטלפון. יאללה, ביי.